אם את אובססיבית לריח טוב, הסרטון הזה בשבילך. נשבעת לכן שאחרי הסרטון הזה אתן כל כך הולכות להודות לי. אני קיבלתי את חמת לבורא, חברות. אני נשבעת לכן שזה הדבר הכי גאוני שמצאתי. כפי שניתן לראות, אני מפחדת לגמור אותה באמת, אתן לא מבינות כמה מחמאות קיבלתי על הדבר הזה, ורק מהחמה. מתי יצא לכם לקבל מחמאה רק על קרם גוף? באמת, זה לא דבר שקורה. מה שמיוחד בקרם הזה, זה שיש בו 2% תמצית שמן מעל כל קרם ממוצע שתפגשו. לכן זה כאילו אוטומטי יישאר לכם הרבה יותר על הגוף. מעבר לזה, מה שטוב ונדיר בחמה, שהיא פשוט הספגת אוטומטית על העור, ומה שאני שונאת ברוב הקרם גוף, שאתה פשוט נשאר שומני. משהו שהוא בלתי נסבל, זה פשוט אוטומטית הספג על העור, ומשאיר ריח כל כך מטורף. אני משתמשת בקרם סליצילי, שהוא פשוט ריח כל כך נקי. אם רק היה אפשרות להעביר את הריח, בנות, פשוט התמכרות חדשה שלכן. אם את בחורה כמוני שמשתמשת או בספרינג, או בג'וליאט, או בוורסאצ'ה, הניחוח הזה בשבילכן, כי הוא בול בגוונים, הוא פשוט ריח כל כך נקי. אין לי איך לתאר לכן בכלל. כמובן שיש עוד מיליון ריחות, מיליון גוונים, בנות שמשתמשות בריחות יותר חזקים, כמו הליברי סן לורן, יש לכם גם גוונים מטורפים. ואני חושבת שהשילוב בין הבושם לקרם, פסיכי. ובואו נודה באמת, אם יש מחמאה שאנחנו הבנות הכי אוהבות לקבל, זה איזה ריח טוב יש לך. בכל מקרה בנות, אז כמובן שיש לי קוד הנחה אליכן, ותמהרו, כי הוא מה זה לא להרבה זמן. ואין מצב שאתן לא רוכשות את הדבר המושלם הזה באמת. אז אם בקיצור חשוב לכן ריח גוף שלכן, החמה הזו נועדה בשבילכם.